שלום לכולם, כאן גיא און ופיקסל גיא וגלקסי גיים. ואנחנו משחקים במיינקראפט דודילי דו. אוקיי, עכשיו אני אעשה... בואו נלך לחצוב עצים, בואו אחריי, אני יודע רגע, חכו לי. מה תעשה? אני עשיתי משהו, חכה לו איתי. השקעתי בהתחלה, אז עכשיו אני אסדר הכל בחזרה. גלקסי גיים. רגע, אני רוצה שיהיה לי פה משהו יפה, כמו אני רואה את הפרה שנייה. הפרה הזאת שלי. אני הולך לחצוב עץ. וואי, ליאם, למה אתה רשע? כן, אני רוצה פרה. שיט, לא קיבלתי סטייקים. הנה היא. חשבתי שהרגתי אותה. כן, קיבלתי 2 סטייקים. התרנגול הזה שלי, נראה לי. העץ הזה שלי, נראה לי. זה לא נראה לי. תרנגול כל הנה. זה גם בסיס מיינקראפט. לא הבנתי מה הקטע שלך. הרגתי את התרנגול. אני מחזיק נוצות. תהנו. אוקיי. היי! בינתיים נחזור לעזאזל. אל תרביצו, די, קורן, תמשיכו רגיל. מי הרביץ? איתי. רציתי לגנוב לליאם את העץ. זה לא כיף ככה אבל, זה לא כיף. תרנגול, שלי. אני כבר הרגתי תרנגול. חול, בואו! רגע. לא צריך יכולים עצים, אתה יודע. דברים. איך לשרוד שם צריך עצים. טוב, נו, תכתבו, יאללה, מה אני זהו. אגיד לכם? איפה החול? שם, צד רגע, יש שני. לי רק 3. יאללה, כשכל אחד יחצוב 32. יש לי 12, זה מספיק. אז רגע, תנו לחצוב את אחד. בואו נהיה ביחד בהכל. לא, למה לא ליאם? כנראה. סורי. מי שם את זה על בלתי שורבי שלווה? אני. שים את זה עלים כי יש לי רק 2 אוכל ואני עומד למות ויש לי לב אחד. כבר? כן, לא יודע איך. נראה לי בגלל שאיתה ירביץ לי. מה? תשאיר את זה ככה. יאללה, בואו נראה. כן, אני רוצה. שיט. מה עשית? יצאת מהסרטון עצמו? כן. לא, אני לא מתחיל עכשיו מהלך. רגע, מה ללחוץ? אם אתה רוצה לצפות, watch. אם אתה רוצה לסגור את זה לגמרי, אז תסגור, ואם אתה רוצה למחוק את הסרטון, אתה יכול אתם יכולים להתחיל מחנה? אין מצב. ומה זה? אז איתה, תתחיל אתה עכשיו, תגיד. אני הולך לאכול. גם אני. שלום לכולם, כאן גלקסי גיים ואני עם... תגיד, פיקסל גיא וגיימון. גיימון. קורן, איפה אתה? שיט, נאבדת לי וגם אתה איתי. נכנסתי לעולם. הנה זה, הנה ליאם, והנה אתם, הנה אתם. יש לי רק 9 עצים. לי יש 8. לי יש 38, בסדר, יאללה. יש לי גם קרפטינג טייבל ו12 מקלות. יאללה, אתם באים לאכול? ליאם, חולקי. יאללה, בואו לאכול. קורן, אתה... נו, פיקסל גיא, אתה צריך להיות המנהיג. אני המנהיג. מנהיג. אם אתה המנהיג, אז אם אתה המנהיג, פיקסל גיא. אז אתה צריך להיות פיקסל גיא. גיימון, בוא רגע. מה? בוא שב איתנו פה, כאילו לא בטוח שישמעו אותך. אנחנו שומעים אותו משם. בסדר, אבל יאללה, בוא שב. סליחה בעידה רגע. הנה, תשב על הגלגל. טוב. טוב, עשינו לנו משולש. חכו רגע, אל תתקדמו. אתם מכין עצים? אני דיבר. אחלה כיף פה. לא כיף בכלל. מחנה. חזיר. יש בו, למה זה? בואו אחריי. חכה, עצור, מצאתי מלא חיות. רגע, עצרו. ליאם, אתם. גיימון, תהרוג אותם. אני מכין לי חרב שנייה. גיימון, אתה יכול להרוג אותם? טוב, איתי, רגע, שנייה, אני הכנתי לי חרב. היי, מה קורה? מה נשמי, כי? טוב, למה אנחנו מחוץ לחול? אני עומד ליפול. אני בינתיים מפסיק לי קצת מקלות. אנחנו מחוץ לחול. מצאתי פחם. תחצוב אותו. אין לי כוח. נחצוב עוד מעט, בינתיים צריך להתארגן. לחפש פירמידות.
בואו נתארגן יופי על זה שזה בלתי שלווה. כולם נאבדו, זה לא טוב. אני ליד הזה. אם אתם מסתכלים... כאילו, לא ממש הלכתי לאיבוד. אם אתם בתוך המדבר ואז אתם רואים כזה הר, אז אני שם. אני לא רואה הר. הנה, אתה מעליי, ליאם. אני לא מוצא אתכם. איפה אתם? רק אצלי מחשיך. ליאם? הנה אתם! אני רואה לכם את השם! הללויה! הללויה! או שלא. איי עליו! זה לא אליך. למי אכפת? עדיין. אתם באים למדבר לחפש איזה פירמידות? לא. רגע, חכו. גיימון, מה אתה עושה? אני בינתיים כותב לנו במדבר מקלות קצת. אז אני עושה מטרה חשובה. כדי שלא נבזבז סתם טוב, עצים. אני עם גרזני הנאמן, אני אקרא לו גרזי. וביחד נעבור פה את המדבר. כמו ילד באבא. טוב, רגע, שכחתי אתכם. הנה, גלקסי גיים, פה. רשימת שמות, איפה גיימון? ליאם בוא. הנה, אני רואה אתכם. יאללה, אני בוא. מאחורי. גלקסי גיים, גלקסי גיים. אל תיקח לי את המקלות, אל תיקח לי את המקלות. קיבלת? גם אני רציתי אוקיי, בואו. בבית. רגע, ליאם, אתה עם גרזן? כן. למה? תהיה עם חרב. אוקיי. לי אין חרב. אתה רוצה שאני אכין לך חרב מעץ? תכין לי זה מעץ, זה מאבן? למה? תכין לי מאבן. יש לי מעץ, למה לכם מאבן? אני אכין לך, אין לי בעיה עם זה. כל עוד יש לי משהו לפחות. כל אחד שומר על משהו. כך. יאללה, יש לי חרב, בואו. תודה. לא משנה, שם את הקרפטינג טייבל. לא קיבלתי. לא לגעת. הכנתי חרב. לא לגעת. הכנתי חרב מאבן, אל תדאג. אני אהיה עם יש לי החרב. גרזן, אבל אני שומר אותו רגע, כל אחד זו להכין. כבר. אני רוצה לקחת את הקרפטינג טייבל פה. וואו, זה מגניב. טוב, לאן הולכים? לגעת ברצפה. רגע, קריאת שמות. מי זה גיימון? גיימון פה. וגלקסי גיים. פה? קשה לא לראות אותי. כן, אתה ממש בוער. לא, אני לא פה. יאללה, בואו. אחריי. אני אהיה עם גרזי. אני עם חרבי. איפה אתם? הולכים פשוט לשם. הנה אתם, הנה אתם. כי אנחנו מחפשים. פירמידה. או כפר. אם לא נספיק לסיים את הסרטון הזה, אולי אז אולי נעשה איזה פרק 2 או משהו. אולי. הופה, מישהו עבר בתוכי. גיימון, מה אתה חושב לעצמך? שמעו. אחלה קוראים. רגע, בוא נעצור רגע. חם פה. אבל יש בנו עוד כוח. כל עוד גרזי איתנו, אנחנו יכולים. יאללה, בוא נעלה על ההר. אני מפחדת מזה. מזל ששמנו קרם הגנה 3000. רגע, יש פה ארנב. אני רודף אחרי ארנב. פעם ראשונה. רגע, פעם ראשונה, אני רודף אחריה. לא משנה, הוא כבר נפל לתוך המערה. לא, איתי, איירון. חבריי. איירון. איפה אתם יסתומים? יואו, תראו מה מצאתי. דיימון? לא, זה. איפה אתם? חברי, בוא הנה. רגע, הנה מצאתי איירון. אני מצאתי... איך חברים! קוראים לזה? אני לא חוצב. טוב, נמאס לי עם הדבר המעצבן הזה שמופיע לי מול הפנים. ראית מה מצאתי פה? לא, וגם לא... בואו לאיפה שאני. תסתכלו. רגע, סתמו את הפה רגע. ספאונר. מה? פיקסל פאק, גיא. תיקח מהצ'סט. לקחתי. פיקסל גיא, קח. בוא, פוט. רגע, אני חוצב איירון. אני לקחת הכל. לקחת הכל אתה יכול ולהתחלק. להכין לי פיקקס, אני שומר על המקלות. יש לי 9. אין לי... לא יודע. מקלות. לא, אין לי אבנים. נו, אין לי תחצוב. כוח. תחצוב אתה. אבל אני צריך קרפטינג טייבל. קח. מישהו מרביץ ליאם. מה? אתה עומד למות. למה? מה מרביץ לו? הוא תקוע בתוך האבן. היי, אולי אני אצפה בסרטים שלכם? אולי רגע. תסתום. קחו, אני שם לכם כל דבר ש... לקחתי את הדלי. קחו שריון. זה, יש שם 3 שריון. אוקיי, לקחתי את הדלי. איתי, קח מפה שריון של סוס. שנייה. רגע, בואו ניקח מזכרת, נחצוב את
האבנים הירוקות האלה? יש לי 4 איירון. יש 2. ספונר. ספאונר. מי שם פה קרפטינג? אני צריך. הנה, איתי שם. אני שמתי. קורן שם בשבילי. אבל אני מסכים לך, אדוני. אני אמור להסכים לו. מה צריך בכם לחצוב? כן. איזה מין שאלה. איתי, השארתי לך פה שריון. אז אני לוקח אותו. תיקח אותו ותכף אני אקח. מצאתי איירון. תשמור לי על השריון. אין לנו לפידים, תמצאו ככל אפשר איירון. קורן לקח. אבל אם היה לי המלך בביתה בזמן הסרטון הזה לך עליכם. איירון. איפה הפיקס מאבן? מישהו ביקש לפידים כי... פחם. מלא. שמור לנו. רגע, יש לי כבר פחם. ולפידים. יופי. אני בא אליכם. גם אני אכין לפידים. איירון! בסוף המערה הזאת. פוקסיונרים, לי בקושי יש פחם. אתם יודעים שאנחנו ביחד. מי חוצב לי את הפחם? לקחתי כולה פחם אחד. כולה פחם אחד? כולם פחם אחד. סלים לי על פחם אחד. בואו, יש שם פחם אחד עולה 20 שקלים. הנה הפחם. למי אכפת מהפחם? זה הפסנתר. חוץ מי אכפת מאיתנו. 20 שקל? יש לך 20 שקל? נו, אופן. תביא לי לכאן. סבבה. נו, מי בא? הצילו, קורן, אני נופל בנהר. איפה? הנה, הצד שני. טיפש. תרד, קורן, תרד. אוי, התקשרו אליך. אבא. איזה כיף. אבא שלי הרס את הסרטון. לא הצליחה. לא נורא. נחזור אליכם כשנחזור. תעצרו את המנהרה. שלום לכם, פשוט אבא של קורן התקשר אליו. המשכנו. פשוט ותתעלמו מדברים כאלה שקורים. כן. הטלפון שלי קצת... הוא רגיש. חרא. הוא קצת רגיש. רגיש, יש לו שלפוחית מאוד רגישה. לצערנו. כן, כל שניה הוא עומד צריך למות. לקום. אוקיי, הנה עוד אחד. איירון, מעליך היה כל הזמן. תן לי קצת, נו, קורן, בקושי. אני חוצב ואתה תיקח, נו. לא, הנה, תן לי לחתום. קורן. חכו איפה שאתם. טוב. גיימון, אני מתקרב אליך. אאו. יופי. איפה אתה? אני רוצה שנייה לסיים את הסרטון, כי זה כבר 11 דקות, וזה לא נותן לי להעלות סרטון שהוא יותר מ-15 דקות. אז אני אסיים אותו. טוב, יאללה, ביי לכם, תצפו בעוד סרטונים. ביי! חסר לכם.